עשינו במהלך השבוע האחרון. במהלך השבוע האחרון. אוקיי, אז אל תעדכן. Too late for you! כתבנו קוד להביס את המחשפה הזאת. את הארפדית. That's what we do. She is a vampire. אפשר לקרוא לה וויץ' בתור... She's a witch for me! אין שום בעיה לקרוא לה בשמות גנאי? אתה לא תגיד לי איך לקרוא למחשפות שלי. אבל תשכח ש... את... יש כאלה שיגידו שזה לא מילה גנאי. אל תשכח שבגדול גם שיר מוגדרת כמחשפה פה, אז זה לא מזומס. בדיוק, אתה רואה? בסדר, זה לא... הוא לא אמר בהכרח שזה מילת גנאי, זה כמו להגיד אני אנצח אותך בן אדם, או משהו כזה. לא, לקרוא למישהו לבן אדם, בן אדם זה היום ונורא. למה אם הוא בן אדם? פוגעני. אני לא היית רוצה שיקראו לי בן אדם. אז איך היית רוצה שיקראו לך אלף? אתה רוצה שיקראו לי אלון. אבל אתה לא אלון במשחק. Am I? אמור לו אם אתה עושה את זה כמו שצריך. מהו roleplay בכלל? Can you even roleplay? Do you even roleplay, bro? Do you even roleplay? Do you even play a role? Do you... אם אברוס... אני קצת מתלמת אם אברוס ימות להביא... איך קוראים לדבר הזה? לא, אני יודע שאברוס לא ימות בינתיים, אבל אם אברוס ימות, אני שוקל להביא וויזרד שמתמחה באשליות. ואז פשוט לשגע אל את המבוך של ערן, בלחסום חצי מהמבוך, ולחסום את זה השני לא. אוקיי. תקשיב, אנחנו, אנחנו עשינו חישוב קטן, אני לא, באמת לא חישבתי סטיית תקן, כי לא היה לי כוח למצוא איך אני חשב סטיית תקן בפייתון, אני יודע מה לכתוב, אין לי כוח לכתוב את זה. ועכשיו יש לנו אחוזים. או ביולדרים, פשוט עושים דיסינגרייט. אנטי מג'יק פיל גם עובד. כן, אנטי מג'יק פיל. פליינר שיפט זה גם בעייתי, כי המבוך לא אמור לתת לך לצאת ממנו, אם אני זוכר נכון. אוקיי, רק אומר, אם אנחנו כבר גם נהיים ספציפיים. אם הוורפורס יורד, זה עדיין יהיה קרב משעמם. סוג של... או...
כמו שאם כבר עשינו את החישובים הסטטיסטיים, אולי זורקים די 100, אלא אם כן באמת יש לה משהו מעניין להראות שהיא רוצה להשתמש בו. אנחנו רוצים לעשות רול פליי של אז אנחנו נעזור אותך כרגע בשקט, אתה עזבי אותנו בשקט וזהו? אני שואל, כי אני די בסדר עם רול פליי כזה. כל עוד אנחנו בתור חברי הקבוצה מסכימים לחסל אותה אחר כך, לשיר אין בעיה. אני ברור, אני אני אגיד לך מה, אני חושב וזה לא בגלל שמצאתי קוד כאן, בג כאן בקוד, אבל אני חושב שבו פשוט נגיד שזה כרגע סוג של טקו, אנחנו מחליטים לסגת טקטית, זה לפחות ההצעה שלי עד הפעם הבאה, או שאפשר להוריד את הוול פורס וכן ופשוט להמשיך את הקרב הזה, או לגלגל די 100 ולראות על פי האחוזים שחישבנו. אוקיי, אז לא. אז די, זה 14. כן, 14 כשצריך 12. כל כך קרוב, כל כך רחוק. זה היה מאוד עצוב. זה היה כזה, בבקשה, מור הדין, תפתור לנו את זה. לא עבד. זה רולפליי שאנחנו הולכים פשוט, ו מתכוננים למקרה והיא תחליט לבוא? את מה? מה ההצעה שלך? כאילו, את שיר אפשר לשכנע. שאלה אם אבורוס יכול לשכנע את עצמו. אבורוס יודע שבסוף הוא יצטרך, כאילו, אם אנחנו לא יכולים להביס אותה, אנחנו לא יכולים להביס אותה. הוא לא ילך לקרב דום. כן, אבל הוא יודע שיש לנו איזה 50-50 להביס אותה. תוך איך... כאילו, יש לנו 50-50 להצליח לחסל אותה תוך 50 תורות או אחרת, אין. זה עניין של מזל, אנחנו יכולים לעמוד כאן, לבזבז את כל היום שלנו, בסוף להפסיד. אתם לא מעדיפים ללכת, לנוח, היא נחה, אנחנו באנו אליה כשהיא התחזקה. אנחנו לא. נלך ננוח ונחזור חזקים יותר עם אסטרטגיה טובה יותר. טוב, רק שסמי יעזור להכניס לתוך הבור את הארון שלה וזהו, או לסחוב אותו. ובוא נלך. אוקיי. אז תרדוף אחרינו אם אנחנו סוחבים לה את הארון. כן, אבל הוא נראה חזק יחסית, הוא גם גורם ל... הוא גרם לרגנר ולברוח, שזה מאוד מפתיע שהוא רגנר פורח. אני לא ברחתי, אני נסוגתי טקטית כדי להעריך את הסיטואציה. ואולי מעט זה היה מפחיד, אבל לא, אז אם אני חושב שיכול לגרום לרגנר פחד, זה משהו חזק מאוד. צריך לקחת לאותה. יש משהו בזה. לא, אותו. אני לא בטוח אם נצליח. הארון עשוי מאבן הוא די כבד, אני לא בטוח שכולם כן יצליחו להרים אותו, לא? יש לנו את סם, נברר אם הוא מצליח, הוא גדול. הוא גדול משמע הוא חזק. אוקיי. שאל אותו רגע אם הוא יכול להרים את זה, נו. שור. סם, אתה יכול להרים את זה? סם, אתה סבור שזו שאלה מעניינת. זה מעניין.
טוב, כאילו זה מחוץ לקרי קפסיטי שלו, גם מחוץ לדרג ולפול? זו השאלה, יותר נראה לי רלוונטית, אם הוא מצליח לעשות לזה ליפטינג. הוא גדול, אז הוא מקבל נראה לי איזה פי 2, וזה כפול, זה עניין של הסטרינג שלו, אני אוציא את החישוב רגע. אז למרות שהפאונדרי אמור לעשות לך אוטומטית לדף דמות שלו קרי קפסיטי. אתה רוצה לומר לי כמה סטרנגת יש לו ואז אני אחשב? זה בערך 15 כפול סטרנגת ויש איזה מודיפייר של סייז שאני מחפש. זה נראה לי אמור עוד פי 2 או משהו כזה לסייז. כן, כי הוא יותר גדול, אז אמור להיות לו, אבל אמור להיות פי 2. זה סטרנגת כפול 15, כפול 2. אז סטרנגת כפול 15, כפול 2, כפול 2. אמרת קרי, אמרת שפול זה פי 4 או פי כמה? את זה אתה לא מאמין שאנחנו עושים? לכתוב תוכנה שעושה את כל הקרב הזה, זה כן, אבל... אוקיי, אם הוא לא יכול לדחוף את זה, אני לא מאמין שהיא יכולה. די. לא יודע, אולי יש לו קסם. אוקיי, אם היא לא יכולה לדחוף את זה, היא צריכה להישאר פה. השאלה כזאת, האם לנסות לתקוע אותה עוד יותר פה? כאילו יש לי מובבל אובג'קט ל-24 שעות. אתה רוצה לשים את זה על הדלת? אפשר או על הדלת או על הארון קבורה. היא חייבת להישאר מספיק קרוב לארון קבורה. תקשיב, בדלת אנחנו נדע שהיא לא תברח מאיתנו ואז נוכל פשוט להילחם בה פה. זה גם נכון, אני יכול... אלא אם כן הקיר שהיא הלכה אליו, היא הלכה אליו כי יש שם דלת סודית. יכול להיות. בגלל זה חשבתי הארון. פשוט טק על הארון, זה אקשן, 24 שעות, שהיא צריכה להזיז, רק בשביל להתחיל להזיז את זה, DC 23. ואז אפשר לחכות לידו, ואולי אבורוס יצליח לפרק אותו, לשבור אותו לחתיכות, אבורוס רגלר יצליח לפרק אותו לחתיכות קטנות יותר, שנוכל לקחת. לא, הנקודה היא כזאת, אנחנו באים, תוקעים אותה פה 24 שעות, הולכים. אוקיי. ואז מחר חוזרים, ואנחנו יודעים שהארון חייב להיות פה. אם היא, כאילו, תיקח, היא לא, ויהיה לה מאוד מאוד קשה לקחת אותו. קסם רמה 4 הרבה. אם אתה בודק את immovable object. אוקיי, כלומר... היא צריכה, אני לא יודע כמה סטרנף יש לה, אני לא מאמין שזה מעל 3. הבעיה היא שזה אקשן בשבילה לנסות, להזיז את זה. אתה יכול להמשיך, נכון, אבל זה כל פעם 5 פיט שהיא צריכה... אם זה להחזיק דלת סגורה, אז... אפשר כבר להשתמש ב-immovable rod על הדלת. נכון, אפשר ל-immovable rod על הדלת, אבל אמרתי, אני רוצה אבל את הארון, הארון זה נראה לי המרכזי שאני רוצה לתקוע אותה. כי זה אני יודע שהיא חייבת להישאר באזור של הארון שלה, היא לא יכולה להתרחק יותר מדי. אז לתקוע אותו, תוקע אותה. ואנחנו יכולים לחזור עוד יום. היא אולי תהיה מוכנה אלינו עוד יום, אבל גם אנחנו נהיה מוכנים. דעות? לא יודע, אני מתחיל לחשוב, אולי כדאי פשוט לנסות לעשות איתה את הקרב עכשיו וזהו, לעשות את הבין, לעשות את הקרב ולראות מה קורה. אוקיי. זה כאילו, עוד אנשים שבעד הקרב או ש... לא, בוא נלך להם. מקסימום אפשר לדבר איתה על לעשות הסכם שלום. פשוט לבגוד בה אחר כך, כמו שאנחנו עושים תמיד. דסטיני, מה את חושבת? אני חושבת שהקרב הזה יכול להימשך לנו כל המפגש.
למה יכול? זה לא יכול, זה יימשך. אז אם ככה, אני יכולה לשים פה דמות קרטון שלי, אני אתן לכם את סטטים של הקנטריפ שלי, ותריצו את התוכנה. לא, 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 זהו, זה לא צריך. טוב. אוקיי, אני בעד... אוקיי, אז ערן, אני יודע שזה פחות מעניין, אבל... אני אומר, בוא נשתמש בתוצאות של התוכנה וזהו, שלפחות אני אמין שלא בניתי אותה לחינם, תקשיב, ערן... דרמטי ומעניין, ערן, אתה לא מבין מעברנו כאן. ערן, יש... ערן, תקשיב, יש לנו פה את הסטטיסטיקה של זה, אפשר לגלגל, לראות ולשחק את הרול פליי בהתאם לזה את הקרב. אני רק אגיד... כי בגדול, כל מה שהולך להיות פה זה מלחמת התשה. זהו. זה מה שהלך השמול הפורס עשה. אז אם אתה רוצה למנוע מזה, אני חייב לבחור את הכל. חבר'ה, העניין השנייה, שנייה, שנייה, ערן. הבעיה היא שמקודם אתה כן הסכמת לרדת את השם בקרים קודמים, עם ההוב גובלינים. תראי, אנחנו אומרים להם, תנו לנו לעבור. וזו מלחמת את השעה שלאט לאט להוריד אותם עד שהם מסכימים שנעבור. למה? אנחנו לא חוזרים לטעויות. כן, אז יש לנו את התוצאה, אז במקום לשלוף את הקלפים אחד אחרי שתיים, עשינו משהו שעושה לנו את זה אוטומטית, שולף לנו קלפים. מדוע? כן. אתה רוצה להריץ את זה, אתה רוצה להריץ פעם אחת את מה שכתבתי? אתה רוצה להריץ מיליון פעמים את מה שאני כתבתי בלולה? לא, אמר לא סטטיסטיקה. אוקיי, אתה לא רוצה סטטיסטיקה, אתה רוצה שאני אריץ את הקוד בלולה. לא, לא, אוקיי, ערן, אני די חושב שגם רגנר וגם שח, וגם שיר וגם אברוס, שלושת הדמויות רוצים להרוג אותה, ויש להם סיכוי פשוט לתקוף אותה, לראות אם היא מתה או לא. אוקיי. שזה הגיוני שהם ינסו לשבת דקות ארוכות ופלינג, פלינג, פלינג, פלינג. ערן, הנה מה שאני מציע לך. אני... אעשה סטרים לקוד, אני אשדר אותו בזמן אמת, ואז אני אגיד, הנה, הגיע לשורה שריגנר תוקף, ואז זה... לא דרמט. כי זה אחד לאחד מה שנעשה אם נעשה את הקרב. בדיוק, וזה יהיה יותר מהיר, ואני אריץ את הלולה הזאת, רגע, ואירן, כי אתה לא רוצה סטטיסטיקה, אני אריץ את הלולה הזאת פעם אחת. לא משנה אם זה יהיה סטטיסטי או לא. התוצאה הראשונה תהיה זו שתקבע. אלא אם כן אנחנו מפסיד, ואז יהיה טוב משלוש, ואז... לא, לא. לא, לא, אם מפסיד, אם לא מנצחים, לא מנצחים אותה, לא מנצחים אותה, אתה... חבר'ה, בואו פשוט נתקע אותה פה עם הארון, זה נראה לי באמת האפשרות, שמבטיחה לנו ניצחון בפעם הבאה, כי היא לא יכולה להזיז את הארון, אני לא מאמין שהיא יכולה, אז אתה רואה, כן, היא תעשה דיספל, אוקיי? שזה גם אפשרות, אבל זה עוד לחץ שהיא חייבת לבזבז, זה גם קשה. אוקיי? כי זה, לא, וזה דיספל וזה רמה 4, אז זה קצת יותר קשה. טוב, אז אוקיי? אני אדבר איתה על הפסקת אש, אתה תסגור לה את הארון. כן. אנחנו רק רוצים לסגור את הארון ולעשות דיספל. לא דיספל. עם מובבל אובג'קט. You can move the fucking ארון. אוקיי, אז בוא נדבר איתה. ודרון הוא לדבר, כן, כי וללכת. כן, כי לתקוף, כי מה שאנחנו רוצים באמת לעשות, לתקוף אותה לא אפשרי. כן. בין. כן, זה, המיינד סליבר לא חשוב לרזיסטנס, זה להביא בף נגד, זה להביא בף ללחש של דסטיני.
אחרי 5 דקות ארוכות. כן. אוקיי. אחרי 5 דקות ארוכות, סבבה. אז שיר. כן, קרסטה, שומעת רגע? יופי, מה את חושבת על הפסקת אש? אנחנו מפסיקים לנסות להרוג אותך, את עוזבת אותנו בשקט, אנחנו הולכים לדרכנו, ביי ביי. אוקיי, אז אנחנו מציעים את זה. מה את מציעה לנו? רגנר צריך לעשות אינסייד שייל. רגנר הוא הזה שחושד בכולם תמיד. שור. כאילו, אין לי דרך, כאילו, להגיד, אני רוצה להבין את הכוונות שלה, זה פס מאוד ארוך. שוב, אני עכשיו אזרוק אינסייד צ'ק. אז מה את מציעה לנו? אנחנו צריכים גם הבטחה שאת לא תרדפי אחרינו עכשיו. שאלה טובה, אז... למה שנגיד לך? אתה יודע, לא החלטנו עד לאיפה אנחנו הולכים עדיין. גם נכון. טוב, סכנו עם עניוננו. אנחנו בוודאי לא נשתף אותם עם מרפדית. אולי, כנראה. ומה אם כשאנחנו עוברים בדרך את לא תתקפי אותנו? אם אנחנו עולים ויורדים? מעמקים. הדלת עם הדרקון? כל עוד אתם לא יוצאים מהדלת של הדרקון, חוזרים דרכה? הייתה דלת עם דרקון? אני זוכר שהייתה דלת עם צל, לא דלת עם דרקון. היה דלת שאתה צריך דרקון לעבור דרכה, לא? הדלת... החדר של... החדר הזה עכשיו, החדר של הדרקון. אוקיי, החדר שנמצא פה ממש צפונה. איפה שהווילון? אפשר לחשוב על זה, אבל מה אם שר שוב תקרא פה לדסטן לדבר איתה ולמקדש שלה? אני חושב שאני רוצה לעצור לדבר איתה. טוב, נו. שיר שלט בקרט. אתם בסדר עם זה? אפשר תמיד את כל הסכין בגב אחר כך. כנראה את כל הסכין בגב אחר. אני לא אוהב את הרעיון של לשקר מול אויבים. גם אם הם כאלה. זה בסדר, רגנר. אפשר גם לשקר מול חברים. אנחנו לא משקרים, אנחנו באמת עושים הפסקת אש, פשוט יכול להיות שהפסקת אש תיגמר. אתה יודע כמה פעמים בסיב סיקס תקעו לי סכין בגב? מלא! הדרך שבה אתם מצדיקים לעצמכם את הדברים שאתם יכולים להגיד. נזר, הנועין גנדי. תפסיק כבר עם משחקי השולחן שלך, אברוס, זה לא רלוונטי עכשיו. Very fun. Anyway, אני מסכימה עם רגנר. אל תתרגל. מסכימה עם רגנר שאנחנו לא רוצים... לשקר לה. לשקר? אם אנחנו מחליטים לעשות הפסקת אש, אנחנו לא פוגעים בה והולכים מכאן, אז אנחנו צריכים לדבר.
אני צריך שהקומה הזאת תהיה נקייה. אני לא יכול להרשות שהקומה לא תהיה נקייה. בסדר, אז לא עכשיו. אולי נגביל את הפסקת האש הזאת בזמן מסוים. אני אהיה בסדר עם זה. לא, לא צריך... בסדר, אבל לא צריך להגיע לה. אבל שיש הפסקה על זה, על מן, גם היא יכולה להתקוף אותה אם היא תחליט שאנחנו מעצבנים אותה. אנחנו לא אויבים שלנו. סליחה, דסטיני? אם היא שוברת את ההפסקה, אין לי בעיה לתקוף, אבל אנחנו לא שוברים את זה. בדיוק. למה לא? בדיוק, כי דסטיני צודק, לנו צריכים להיות סטנדרטים יותר מהאויבים שלנו. זה שהאויבים שלנו הם נחלוליים, לא אומר שאנחנו צריכים לרדת לרמתם השפלה. זה לא יפה, אבל להודיע לא אוהב על מתי הפסקת אש נגמרת, גם צבאות לא עושים את זה. ברור שכן. יש הרבה פעמים הפסקות אש לזמניות שאנשים מגדירים כדי שיוכלו לטפל בפצועים, לצאת מהמקלטים, להשיג אוכל לפני שההפגזות חוזרות. אז אברוס, לכמה זמן אתה רוצה? 20? כמה זמן? 24 שעות? 24 שעות. עד 24 שעות. טוב, אז שומעת? בוא נכריז על הפסקת אש של עד 24 שעות. ולא פחות משעתיים, אלא משמונה, מ-10 שעות. בין לבין. אני גם לא הבנתי. פשוט תגידי מה המינימום שאי אפשר, והמקסימום לא באמת משנה, כי הוא לא אומר שום זה, דבר ש... זה, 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 זה... בטח זה משנה. לא, זה לא. טוב, נו. ואנחנו בסדר כל עוד אנחנו לא נכנסים בדלת עם הצללים. אוקיי, אז הפסקת אש כל עוד אנחנו לא נכנסים חזרה. בסדר. זו התנאים של הפסקת שלא תתקפי אותנו. אוקיי. ואני אומר לכם בראש שזה מקובל עליי. יופי. אני צריך לחזור לקומה הזאת, וגם דסטיני חייבים לחזור לקומה הזאת. אז זה אחלה הפסקת אש מבחינתי. אוקיי, אז שנמשיך. טוב, שומעת? רק ליתר ביטחון אנחנו נחכה כמה דקות לפני שנשחרר אותך לגמרי? אפשר תמיד לסמוך על אויבים גם אחרי הפסקות יש, אבל זה בסדר, את תתמודדי לבד. תנצלי את הזמן להרהר על כל מעשייך הנפשעים. כן, אברוס, תבדוק אם יש שם קיר סודי, אם יש דלת סודית ליד המהר מאוד. זה שלה על הדלת, אני לא יכול לתקוע. הקהילה. קהילה של הרפדים מרושעים, כן, בהחלט. הם עמדו לנו בדרך. והם הרפדים, הם מרושעים מטבעם. לא, הם לא מרושעים, פשוט הנשמה שלהם לא במקום הנכון. הם מרושעים, הם הורגים בני אדם כדי שיוכלו להיות מוזנים עליהם, כמו הלוקות. חשבתי שהם לרוב משאירים אותם בחיים כדי שהם יוכלו לאכול יותר. כן. כן, אוקיי, גם להשאיר אותם בחיים בתור צון, זה לא הדבר הכי מוסרי בעולם. מה? לא. מחקנו אותם. הם מתו לפני שהספקנו לדבר על זה. כן, כן, ואת יודעת איפה הם נמצאים עכשיו? לא איתנו. הנשמה שלהם נמצאת איפה ששלך אמורה להיות. לא. נשמות לא אמורות להישאר בגוף. למה לא? לא משנה, זה דיון אחר. לא בתקופת חייך. תלוי מתי. בבירור שלו, אנחנו מדברים על דברים שאת לא יכולה להיות מסוגלת אפילו לחלום על להבין. כן, תהני מהבידוד שלך. ואני כאילו עושה כאילו עם הפטיש כזה על ה... of wall of force, טוק טוק. טוב, בואו, יש לנו ערפדים יותר גדולים לתגן כרגע. איזו בחירת? הם לא אוכל. כן, טוב, פשוט תזרמי עם זה, דסטיני.
and I waddle away. מתחילים ללכת. אתה לא רוצה לשים לה אימובבל או שבסוף לא? אימובבל לזה שלה? לדלת. היא פשוט תבטל... לדלת? לארון? כן. פשוט תבטל את זה, כאילו... כן, סתם תבטל את אותם. אנחנו סתם בזבזים 25 זהב, היא תבטל את זה. אוקיי. פחות רלוונטי לי. אוקיי, אז יאללה, אנחנו יוצאים משם, מרן. תגיד, אנחנו על המפה? כי אני לא רואה שאנחנו עדיין במפה. אנחנו נראה לי רוצים לנוח או לעלות למעלה, מה אנחנו רוצים? אנחנו לא רוצים לנסות לרדת לקומה הבאה. מה השעה עכשיו? עכשיו בוקר, צהריים, לא. אוקיי, אז בואו ננסה לרדת למטה, לקומה הבאה. אתה אומר לקומה הבאה, אבל עם איזה משאבים בדיוק שיש לדמויות? אנחנו לא ננסה להיכנס עכשיו ישר לקרב רציני. זה לא קשור לנסה, אלא... זה לא קרב שלך אם אתה נכנס לקרב או לא. אני אומר, אנחנו ננסה להיות זהירים, אפשר ללכת בזהירות. זה כמו נהקר קרה פעם, אמר לי שזה לא משנה כמה בטוח הוא מזיז את הסוסים שלו, תמיד יהיה מישהו אחר שיעשה שטויות וזה לא משנה. אוקיי, אז מה אתם מציעים? לעשות את האחוזה עוד הפעם כאן ולישון? האחוזה אני לא יכול לעשות, אבל... אז נעלה למעלה לאחוזה אחרת. יכולים ללכת לאחוזה הנוכחית. כן, אני חושב שנלך לנוח אולי איזה שעה בחדר באחוזה, לא? אוקיי. כדי שיהיה לנו קצת יותר אנרגיה. אנרגיה? אני לא יודע אם אנחנו צריכים. לא יודע, אין לך משהו שמתחדש בשורט רסט? עשינו כבר שורט רסט בשביל להתרפא. אוקיי. זה כל מה שיש לי. עשינו כבר את השורט רסט. אוקיי, אז... בוא נעלה למעלה, פשוט. אוקיי. אז זה או זה או לעלות למעלה ולחזור מחר. כן. טוב, אז עולים למעלה. לא יודע, אפשר לסגור את הדלת, זה רק כדי שיהיה נחמד. אוקיי. כאילו, אני אסגור את האחוזה ואני... תנעל אותה. כן. איך אנחנו יכולים הכי מהר להגיע למעלה? בוא נראה, הנה, אלון פותח את הפתקים שלו. רגע, אנחנו... למעלה למעלה. אני צריך יום אחד להיות למעלה, כי אני צריך ליצור את הסימולקרום שלי כדי שיתחיל לחקור את הדלת. או, אז למעלה למעלה. אז אלון, איך קוראים לזה? מה המילים שאני רוצה לשאול אותך? לאיפה השער בקומה 17 מוביל אותנו? כי זה נראה לי מה שרצינו להשתמש בו פעם אחרונה. קומה 15. כן, לאיפה הם היו, אלון? בקומה 18 או בקומה 17? 18. יש את הדרקון שאין לנו, שאנחנו יודעים לאיפה הוא מוביל, אבל אין לנו דרקון. והשני זה סיילנס. ואנחנו לא יודעים לאיפה הוא מוביל. ורגנר לא הכין סיילנס. רגע, צריך להטיל סיילנס? או מה בדיוק צריך לעשות לזה? כנראה להטיל סיילנס ולצעוק. כן, אנחנו זוכרים. בוא ננסה משהו. נסה איתה, נסי לחנוק אותי בזמן שאני צורחת. לא. צריך להטיל סיילנס, ומישהו צריך לצרוח. כן, אבל לחנוק מישהו זה לא יהיה כמו לנסות להשתיק אותו כשהוא מנסה לצרוח? לא. בקומה 17 יש לקומה 15. מקומה 15... וואו, מה הרבה... היה את זה שצריך לראות במישהו חץ. כן, אני מחפש. רגע.
אתה צריך ליצור פלואו שארט עם מקומות וחצים בין שערים ולמספר אותם? כן, ולא, למספר אותם, ובמספרים יש את התנאי. רגע, משהו מוזר לי. כן, את זה לא מצאנו איך לפתוח עדיין. אבל היה גם שלא היה... שער אחר נמצא באזור של התולעת. נכון. מוביל לקומה 19 ודורש לראות במישהו דרכו. נכון. אז זה מוביל למעלה. בקומה 15 יש שער אם רק דרקון יכול לפתוח את השער. שזה מוביל לשער הזה. כן. אז זה קומה 18, לא קומה 19. אבל הלירוץ דרכו זה 19 היה, לא? כן, השער של הדרקון נמצא, השער של הדרקון פה מוביל לקומה 15. איתי? כן. בוא נראה. אנחנו צריכים לקנות איזה דרקון קטנצ'יק רק כדי להשתמש בו לפתוח שערים. כי הוא לא להשתמש בו לקרף, להוציא אותו כזה מהפורטבלון, פתח את השער, תודה, די. כאילו במקרה הגרוע באמת אנחנו כן מנצחים את הערפדית, בוא נודה בזה, אם אברוס באמת ישלוף את כל הקלפים, אנחנו מנצחים אותה, אני פשוט לא רוצה לשלוף את כל הקלפים. לא נורא. אני לא יודע מה אברוס עוד ילמד הלחש גייט, כי זה ישתמש בכל הדברים האלה שהוא יכל להשתמש עם הלב. אנחנו עולים למעלה. בדרך היעילה ביותר שאלון מחפש. בגדול מהקומה של סם די קאפ די פשוט לנו לעלות למעלה, אבל רק אנחנו מכירים כבר דרכים יותר מהירות. יש דרכים יותר מהירות, תורך, לא יודע, לא מוצא כרגע. יש בקומה 14 לקומה 11, קומה 11 אתה יכול בטח ללכת לקומה 9 או משהו כזה. רגע, מה זה של סם? זה 11, 14, 13, 12? 11, 10, 9, 8, 7. 13. מ-13 אתה יכול להגיע לערך קומה ראשונה נראה לי, לא אפילו? כן. אפשר להגיע לקומה 6 ומשם לראשונה אם זה פה נכון. בקיצור, אפשר להגיד that we unlocked fast travel? בסדר, אנחנו נלך דרך הגרייביארד של טרובריה, נראה לי. העניין הוא שאנחנו לא רוצים לדלג על הקומה של גברת ליץ'. קומה 15 זה של אקטוריה, לא? נכון. יש לנו דרך לעלות אז? בכלל? או שאנחנו צריכים להמשיך לרדת למטה בתקווה שנמצא דרך יותר מהירה למעלה? קומה 19 אני יודע שיש מלא, אז אנחנו יכולים לחכות יום ולרדת למטה. יאללה, בוא ננוח יום ונרד למטה. יאללה. קומה 19 כל השאר. אבל בוא, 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 לא, לא, בוא, בוא כבר נחכה מחוץ לאזור שהיא רצה שלא נהיה בו. בוא נחכה ליד דלת הקסמים שאברוס עדיין יוכל להסתכל עליה ולצפות בה כמה שעות. בחדר עם החומרים של הלפידים. אוקיי. אוקיי.
סתם שאלה, אם מובבל אובג'קט יעבוד על שתי הדלתות או על רק הדלת אחת? אם הוא רוצה סתם לעצבן אותה ולהטיל על זה לפני שהיא סוגרת הדלת? אנחנו ממשיכים. אתה צריך להטיל את זה על המנעול של הדלת. או על הצירים של, או על הציר של הדלת. אין פאונד. כן, על הציר של הדלת, על המנעול של הדלת. על מה שתוקע להרן את המחשב של הדלת. על המחשב של הדלת, ספציפית. טוב, אז... כן, אנחנו יכולים שוב להטיל את הטייני האץ בחדר ליד, כמו שעשינו מקודם. איזה שאלה מעניינת, ערן. שלוש ומשהו בצהריים. כן. אני רוצה להמשיך וללמוד את סם. כמה שעות יש לי, חבר'ה? מוקדם. מוקדם? שמונה? שש, שבע. בוא נגיד שש. כן, בוא נגיד שש. שש זה אומר בחצות, ב-10 הולכים לישון, אז מ-15 עד 22 יש לך 7. ועוד שעתיים של פעילות קצרה, אז יש לך 9, של פעילות קלה, אז יש לך 9 סך הכל. אוקיי. ותלמד את סם להטיל גם את הלחש סיילנס אם יש לך זמן על הדרך. ברור שאין לי זמן, אני לא התחנתי אותו בכלל. בסדר, אז לא היום, מחר. אני לא מתכוון להכין איזה מחר, אני לא חושב... אנחנו רוצים להכין את זה מחר? אירן, אני מטיל פרייבט סקטום על החדר שאנחנו ישנים. לא, מונע ציטוט, ומונע גם שיגור פנימה. והטייני האץ מונע דברים אחרים. כן. אוקיי. אז רגע, אנחנו רוצים סיילנס שאני אכן מחר, אנחנו רוצים לבדוק את הפורטל הזה עם השקט או שלא מעניין אותנו מחר? אפשרי? מה טוב. אוקיי, אז אני אכן סיילנס מחר. בכל מקרה, אז אמרנו שיש 9 שעות, נכון? כן. יפה. עכשיו בוא נראה איך אני מטיל את זה, כי אני כל פעם שוכח מחדש. כן, אבל אני לא חושב שהכנו את זה, נכון? אמרו אותך באינבנטור טינקר טולס, ואז אתה יכול לגלגל את זה. לא, אני אומר, פשוט כיוונו את זה, אני פשוט כל פעם משוכח מחדש איך עושים את זה. אוקיי, טינקר טולס, בוא נראה. למה אני רואה כאן רק סמי טולס בטולס שלי? ערן, מפרים לנו לנוח שאני עדיין לגלגל לחפצים? כן, יש מישהו שמחפש אותם. רן, מה אמרת? לא, זה לא קשור להפריע, לדעת אם אנחנו באמת נעבור יום, שאני כבר יכולה לגלגל או לא. אוקיי. רן, אני רואה באינבנטורי שלי רק את הסמית טולס. הנה, מצאתי, לא משנה. זה משום מה התחבא. אוהו. נייס. שהיא ממשיכה לקרוא בספרים השונים שהיא לוקחת מהאברוס.
כן, הרבה שעות קווסט. 15 ליתר בדיוק. כן. כן, זה פרה... אז חשבתי שזה גלגולים כמו אינסייט או משהו, שבגלל זה אני לא רואה. כן, משום מה זה על סלף רול? לא, לא, אני שינתי את זה עכשיו. אולי הוא רוצה... זה נראה כאילו הוא רוצה ל... מה? זה למה אני... אני חשבתי שאתה גלגלת במקומו, הרנת דיוויין אינטרוונשן האמת. לא, לא, אני גלגלתי, פשוט זה היה בסלף רול, מסתבר. אז גלגלתי 17, למי שלא רע. דסטני? אני אחזור לפסל של שער לנסות לדבר איתה. יש כמה פסלים. יש גם מחוץ לאזור. את זה שנמצא באזור שאנחנו נחים בו. אלא אם כן נחים את האחוזה. אנחנו לא נחים איפה שהאחוזה, אנחנו נחים באזור אחר לגמרי. אלא אם כן תבקשי שננוח ליד אחד הפסלים שלה, ואז זה משהו אחר. בגדול, אם אני זוכר נכון, הפסל הכי קרוב שיש זה פה. כ-400 ומשהו פיט, או שזה לא החדר הנכון. יש סיכוי שזה לא החדר הנכון. אני חושב ש... זה 430 פיט מה שאני מסמן בערך. אוקיי, זה לא באמת שאמרנו לא להיכנס. זה לא, זה מקום שמותר להיות בו. אוקיי. אוקיי. סבבה, אז אני תופסת את שתי הידיים שלה. כאילו סוג של להחזיק לידיים, אם זה אפשרי. כן, משהו כזה. ואני אומרת... שר, אני מעוניינת לדבר איתך. יש לי שאלה בקשר למשימה שביקשת שאני אבצע עבורך. כלום? טוב, כנראה שהפסל הזה לא חזק מספיק בשביל לתקשר. אני חוזרת חזרה לכספת. לא הצלחת ליצור את הקשר, כנראה שאני צריכה ללכת עד למקדש בשביל שזה יעבוד. בטח יש למקדש למעלה בווטרדיפ, יש שם הרבה מקדשים מזרים. רגע אני מגיב בהפלת פחיות. כנראה. הוא שומט את ה... כזה...
האמת שזה דווקא פחות מעניין אותו, הקטע הזה, זה כזה... טוב, אם, כמו שאמרתי, אם תרצי את השלישית מאל אחר, דברי איתי. אז דסטיני, אז מה את אומרת בנוגע על החרב, שניתן אותה למלכת האורבים וזהו? כרגע אנחנו צריכים אותה בשביל לחסל את הזאת, לא? לא, אבל דסטיני אומרת שזה בעייתי להשתמש בה. לא, לקחנו. לקחנו משם, הוא שם את זה, הוא שם את החרב בתיק ואת שאר הדברים, כן, בטח שלקחנו. והיחיד שנשאר שם פעם אחת. כן, חזרנו לשם. אמרנו שאנחנו נכנסים לאחוזה לקחת דברים ויוצאים, כי זה אחרי שזה מה שעשינו, אז... אני מניח שלקחנו אותה? אלא אם כן דסטיני, לא תרצה לקחת הגלימה? אני לא אעשה לה טיון בכל מקרה, או שאני אשאיר אותה במקדש או שאחד מכם ייקח אותה. מה הגלימה עושה? אנחנו לא יודעים. אתה צריך להטיל עליה אנדנטיפיי או משהו. שור, אני אטיל עליה אנדנטיפיי. אני ניסינו, אבל זה מגילה, זה... אימא חיה. טוב, אני אנסה לעשות עליה אידנטיפיי כי אני סקרן, אם אף אחד אחר לא רוצה. יופי, כן, לא, אנחנו כנראה ניקח אותה בכל מקרה, לא נשאיר אותה מתנה בערפדית. אוקיי, אז רן, אני כן אנצל. אני מניח שאני אקח אותה כדי לעשות לה אטיונמנט, אם אף אחד אחר לא רוצה. אוקיי, אני זוכרת שאמרת משהו כמו אני לא רוצה שום דבר מהמקדש הזה, אבל אוקיי, אתה... אין לי פתח לרעיונות. זה כבר, קודם כל, מעבר לזה שזה לא במקדש, זה נראה לי יותר יצור מאשר חפץ. זה יצור שזז, זה לא באמת חפץ, זה לא באמת נחשב. אתה יכול להרגיש טוב עם עצמך כך? תספק את הסקרנות שלך. אני רק, חוץ מזה, אני לא לוקח אותו, אני רק בודק מה זה. כמובן. אוקיי. נראה שזה נועד להיות שלך. תנסי, תנסי את הגלימה, תראי אם את אוהבת אותה, מקסימום תוותרי. לא, מסכן קטן. טוב, אני אקח את הגלימה. טוב, תנסי. בכל מקרה, אז אני אחזור לעיסוקים שלי ואני חוזר לבחון את ה... אני חושב שניסינו את זה, אמרנו, לא? לא, תנסה, תנסה שוב, תנסה שוב. אוקיי, שור. כן, שתמש כבר בספל סלוט בזמן הזה. כן, אני אשתמש בספל סלוט, אין בעיה. אני יכול לעשות את זה בתור ריטואל, אבל... בוא נעשה את זה בתור ריטואל, 10 דקות, 11 דקות. אוקיי, עכשיו אני על בטוח לא מפסיק עם זה. אני... לא? אוקיי, כן, אני ממשיך. פיין. אוקיי, בסדר, אני אחטוף את זה. אני אעשה את זה עכשיו בתור קסם, לא בתור ריטואל, אני אעשה את זה בתור דקה. אתה רוצה רק 10 ולא 100 נזק, אני מבין. אני אטיל את זה עכשיו בתור ספל סלוט פשוט.
אני מנסה להרגיע את הגלימה, אני אומרת לו, תן, הוא רק רוצה לבדוק. הוא לא יעשה לך שום דבר. אוקיי, ומה אני מבין בסופו? אוקיי. ורזיסטנט לאסיד, הבנתי. קיצור, זה כמו... אוקיי, ו... כל עוד הם לא זזים, אני מניח. אוקיי, אני אשתף את המידע הזה. אז את מבינה דסטיני, אני אכן צדקתי בהשערתי המקורית וזהו יצור ולא חפץ. מה אנחנו יודעים על מימיקים? שהם יכולים לשנות צורה? אני יודע על מימיקים. יס. פעם האחרונה שגלגלת נגד מימיקים זה כשקיירו היה קיים בקבוצה וצל, אז... כן, אז מה אנחנו מגורים לגלגל? אז אלא מחשיבים את זה בתור פלוס אחד או לא הרן? המנסטרוסיטי? אוקיי. אז יש לך פלוס אחד. ארקנה, אני לא טוב בארקנה. אוי, לא. אל תשכח שיש פלוס אחד, או שרן יזכור את זה אחרי הגלגול, לא נורא. אוי, אמרתי, אני לא טוב בארקנה, אני מגלגל שתיים! איי, איי, איי. אלון, אתה צריך מהרשימה. הרשימה, הרשימה. איפה אירון שלח אותה? הרשימה? אני מחפש. Resistance, Immunities... כן, כן, תחת איפה אני מוצא את זה, אני לא זוכר. הנה, פתחת. אוקיי, עכשיו זה נפתח לי. יאללה, בוא נתחיל עם סנסס, מה אתה אומר, אלון? אלון, סנסס? כן, סנסס. חברות... אתה רוצה להמשיך ב-next commonly known fact עד הסוף? כן, sure. Until the end, next commonly known fact.
כמה נקודות יש לי? אז השתמשנו ב... 2, 4... טוב, זה נראה לי מספיק לעכשיו. יכול לשמור את זה ולהגיד שיש לי כמה נקודות, כי אני לא יודע כרגע מה לשאול. 2, 4... נשארו לך 7 נקודות. קח AC ו-HP וזהו. 12... 8 נקודות. 8 נקודות. קח, קח ספי, קח, מה נגיד? לא, AC ומיין סטאט, לא? כן, AC ומיין סטאט זה רעיון. AC ומיין סטאט. זה רוב היצורים. רוב. אוקיי, סבבה. נמוך בהרבה משלנו, זה כמעט רוב היצורים שנפגשים בהם. ערן, זה לא אומר לנו כמעט כלום. למה, AC ומיין סטאט זה 8, והיה עוד 2 על regular sense, על senses, ועוד 2 על next known facts. זהו, זה 12 סך הכל. אוי, אז יש 4 נוספים שלא חשבנו עליהם. אלון, חסרים לך 4, קח ספיישל סנס, אולי יש משהו. ספיישל סנס. ספיישל סנס. אין לו, יופי, נפלא, סיימנו את כל הנקודות. יאללה. פתרנו את הבעיה הכי קשה של המפגש. אוקיי, אז קטר דסטיני, אני משתף את זה איתכם, מימיק, בלה בלה בלה. טוב, אני חוזר לעבודה שלי, ואני מדליק מקטרת וממשיך להסתכל על סם, על המעגלים, ו... מעניין, זה הולך לפה, אבל... כל השאר. שיר בגדול רק נשארת צמודה לדסטיני רוב הזמן, כי היא לא רוצה את הפלוסים שלה למנוחה. אז מבחינתי אפשר לדלג אחרי לונג רסט. כן. אלון גרס? אלון, האם אברוס עושה משהו שהוא לא ללמוד ולהעתיק לספרים? טוב, הוא לא כאן, אז אני... כנראה מעתיק לספרים שלו דברים במשך 11 שעות שיש לו. טוב, אני אומר, בגלל שהוא לא כאן, נצא מנקודת הנחה שהוא מעתיק ספרים, והוא פשוט יגיד לנו מה הוא מעתיק. החרב בתיק של אברוס. יש לו את ה... נו, את ההנדי אוברסק. זה הסיבה שתמיד... בג אוף הולדינג? זה בגדול אותו אייטם. כמעט אותו אייטם. לא, לא, הוא לא מערבב ביניהם. כל פעם שהוא נכנס לפורטבל, הוא לא מביא לדמות שנשארת בחוץ את הבג אוף הולדינג. עושה את זה עד עכשיו כל פעם. ללא יוצא מן הכלל, ערן. ללא כלל מן היוצא. חשבתי שזה למה לא עשינו את זה, כי זה עדיין לא הכנת. עכשיו חסר לנו אלון. איפה אלון ואיפה העצים שלו? אוקיי, כן. אז דסטיני, אני מופתע שהסכמת איתי בנוגע לזה שלא נשקר להרפדית. אני מניח של... את מבינה את לפחות את הערך של מה זה חשוב שתהיה לך מילה. אני חושבת שאתה ממהר לשפוט מוסר של אחרים. אני לא חושב ככה. אני חושב שבסופו של דבר יש 3 סוגים של אנשים, אני קורא לזה, אוקיי? יש את האנשים הטובים, יש את הרעים,
ויש את האנשים הניטרלים שהם לא לכאן ולא לשם. ובסופו של דבר, כל אחד צריך להבין איפה הוא נמצא בסקאלה הזאת ולשאוף לטוב, לדעתי. עכשיו, איך אני אגיד לך את זה? אני כן חושב שבזמן האחרון עשית קצת בחירות לא נכונות, ואני פשוט כן מנסה, לפחות לא יודע אם בהצלחה או לא בהצלחה, אבל לנסות לעודד אותך כן ללכת לכיוון המקומות היותר חיוביים. כי אני חושב שיש לך הרבה מאוד פוטנציאל, את מאוד מוכשרת, שיש לך הרבה מאוד כוח, ואני אשמח לראות אותו הולך לכיוונים החיוביים ולא השליליים. אז כמו שאמרתי, אתה שופט מאוד מאוד מהר. מה זאת אומרת טוב ורע? טוב זה טוב ורע זה רע. אני לא בטוח שזה יותר סטלף-אקספלנטורי מזה. זה די מסביר את עצמו. את יודעת. אני נאמנה למילה שלי. ואני לא הולכת לנטוש את מיסטרה כמו שאתה חושש בגלל שבחרתי לשרת עוד אלה. אבל שר החליטה לעזור לי. והיא רוצה לעזור לי לקדם את המטרה שלי. כמובן שבתנאי שאת תקדמי את המטרה שלה. היא נתנה לי עזרה, אני עוזרת לה בתמורה. מעין עסקת יד לוחצת יד. אולי העניין הזה של הטוב ורע שאתה מדבר עליו הוא עם מי אתה בוחר לעשות את העסקאות שלך. מי אתה בוחר לעשות את העסקאות זה אחד מהשיקולים הכי חשובים. אני לא רואה שום דבר רע בלעשות עסקה עם שר. בסדר גמור. כל עוד את לא רואה את זה כך. כל עוד היא לא מנסה להפריד ביני לבין מיסטרה. בעיה עם זה. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. רק חשוב באמת לזכור באמת את ההקשר לדעתי במובן הזה, כי אם את עושה עסקה, למשל, עסקת סחר עם מישהו שאת יודעת שהוא רודן מרושע שמדכא את העם שלו והוא יכול להשתמש בכסף הזה כדי, לדוגמה, להמשיך עם המשטר האפל שלו, אז את יכולה לעשות את העסקה ולהגיד לא אכפת לי איך הוא משתמש בכסף שלו כי אני רק עושה איתו עסקה ומה שהוא עושה זה הבחירה שלו, שאת יכולה לחשוב מעבר לזה ולהגיד אני עם הבן אדם הזה לא מתעסקת בגלל שאני יודעת שהוא בן אדם מרושע שעושה את זה. אז את מבינה, הקשר עם מי אתה עושה את העסקה משנה. אנשים עושים טעויות ולא כולם מושלמים, זה לא אומר שאפשר לעשות את המסקה. אני מסכים איתך, האמת היא שרוב האנשים עושים טעויות, אנחנו בסך הכל לא אלים, אנחנו בני אדם כמו כולם, אבל לא אמרתי לי שצריך להיות מושלם, אמרתי צריך לשאוף לזה. מבינה, כל עוד את שואפת להגיע לשם, זה מה שמחזיק אותך במסלול הנכון. השאיפה לנסות להגיע כמה שיותר קרוב. זה סטנדרט מאוד גבוה, לא כולנו כהנים כמוך. זה לא צריך להיות כהן כדי להיות בן אדם טוב ולשאוף ללכת בדרך הישר. וזה מה שאני מנסה להראות כאן לאנשים. הארפת הזאת כנראה יכלה לעשות את כל ענייני התזונה שלה בצורה קצת יותר טובה בלי להתעלל בבני אדם או באנשים מסוג אחר. אבל היא פגעה באנשים שהיא החליטה לאכול מהם. אבל זה בדיוק העניין, הארפדים הם רעים מטבעם, ככה הם. הארפד לא יכול להיות לשנות את תורו ולהחליט שאוקיי, מהיום אני ארפד טוב, שומר מצוות ועוזר לאביונים ועושה מעשים טובים. הם ארפדים, הם מרושעים מהטבע שלהם. הטבע של הארפדים משחית את מה שהם עושים, את הנפש שלהם ואת הבחירות שלהם. בדיוק, פה אתה ממהר לשפוט. ארפד הוא לא בהכרח רע. הוא כן, זה ידוע. זה ידע בסיסי. אברוס, תעזור לי כאן. בוא, אולי אם היא חושבת שאני יותר מדי קיצוני מהדעות שלי, אולי אתה תוכל לעזור לה ולתרום את דעתך כאן. על פי חוקי הקוסמוס אותם אנחנו מכירים,
רים בעצם נמצאים שלי, יש 9 קטגוריות. ולוח ענקים כזה שמופיע בזה. מבינה? היקום שאנחנו מכירים בעצם מתחלק ל9 קטגוריות. שכולנו נופלים איפשהו באחת, נגיד שיר, בוא נסתכל על שיר. שיר היא דוגמה קלאסית לאם. היא בדיוק האם. היא עושה דברים ככה, היא כאוס בערך. ועושה דברים שבסופו של דבר באים לטוב, אתה לא אכפת ללבגוד, זה לא באמת משנה. ולעומת זאת נגיד נסתכל על רגנר, רגנר נמצא פה והוא מביע על ציור גרוע כזה של הר. זה נגיד המקום שרגנר יגיע אליו בסוף. מאון סלסטיה, מורדין נמצא שם איפה. סביר להניח שמתחת להר, אני מניח. האמת היא שאם אני אומר נכון הוא משהו... בשלב 3 או 4. כן, הוא נמצא באחד השלבים שם. זה שלב 3-4? זה השלב שלו. כאילו הדרך של מה סלסטיה עובד זה כזה, הגעת? יופי. עכשיו תעשה 9 מבחנים כדי להגיע לקצה. למה שצנוח בגדדן? ברור, צריך להוכיח את עצמך. כן, אבל אני די בטוח שמתישהו אתה גם יכול לגור בתוך ההר בפנים, ויש איזשהו מקום לגמדים, אבל... ככה לפחות השמועות אומרות. השמועות, אנשים שהיו... השמועות בינינו, הכהנים. זה שם. הנה, אז יש טוב ורע. טוב ורע זה ים. עולם שלנו. עכשיו, ערפדים כערפדים. נקרוב על ידי Evil Magic. נוצרו על ידי הצד הרע, הצד האפל, אורקוס, כל החבר'ה האלה. מבינה, יש אורקוס, והוא מצייר ציור גרוע כזה שד עם... לא, לא, אברוס צריך להיות טיפה יותר שמן והקרניים שלו ככה. אברוס, אתה משתמש בהרבה מילים... אברוס, אתה משתמש בהרבה מילים פשוט בשביל להגיד רגנר צודק. הנקודה היא שיצרה, שיצר אותה, היא ה... קור, פשע. יכול להיות, אני לא יודע. אבל העובדה שהיא אומרת, טוב, אנחנו צריכים לתקוף את העובדה של האנשים, החבר'ה הטובים האלה, לא אומר שהיא בחורה טובה. הסיפור שלה נשמע לי קצת מוזר. היא אומרת שהיא יצרה את הדרקון ההוא שהרגנו. ושאר אמרה לי שמאמינים שלה עשו את זה בניגוד לרצונה. אוקיי. עשתה את זה לרצונה של שאר. היא כהנת של שער, לא? כן, אבל משהו בתקשורת בין המאמינים לשער... אני לא יודעת, אולי מישהו מנסה לנצל אותם. אז למה עדיין שער נותנת לה את הכוח שלה? זו השאלה שלי. אם היא כהנת שלה והיא מקבלת את הכוח ממנה, והיא עושה משהו בניגוד לרצונה, למה שער בעצם לא מנעה ממנה את זה? אולי לא שער נותנת לה את הכוח. אולי זה מישהו אחר. יכול להיות שמישהו מתחזה לשער ונותן לה כוח. כדי שהיא תעשה דברים כאילו זה לטובת שם. יכול להיות. שמעתי על המקרה ההוא, ועבור עשמת בהרחבה על המקרה ההוא שה... אפשר לגלגל ריליג'ן? אני רוצה להבין האם כהן יכול לעשות משהו עם הקסמים שלו בניגוד לרצונו של האל. שלו. אוקיי. זה קצת מוזר לי הדבר. אבל אתה חושב שאני חושב על זה? אוקיי, למרות שאני חושב על זה, אף כהן מעולם לא
איבד את הכוחות שלו או נענש על ידי האלה שלו אם הוא עשה איזה משהו, מה שמעלה את השאלה האם אוקיי. אני כן יודע שהיו מקרים מסוימים שבהם היה קשר לפלדינים או אנשים מאמינים עם האלים שלהם שזה התנתק משום מה, אבל לא שומעים הרבה על הדברים האלה, אז זה... זו שאלה מעניינת. אבל זה כשהכהן עושה משהו על דעת עצמו. היא אומרת שזאת משימה שהביאו להם לתקוף את הנקודות האלה, אפילו לא יודעת למה. מוזר. אבל זה לא איפה שהקטוריה שומעת, שאנחנו שומעים את זה של הקטוריה, יכול להיות שהקטוריה מתחזה לשער ומדברת איתה? יכול להיות, היא אומרת שזה משהו שהיא קיבלה לאחרונה. יכול להיות שהיא עושה משהו. טוב, אני לא מניח שאנחנו נעלה על זה היום. לא פעם, זה לא סיבה נוספת שרצינו להגיע למעלה מהר כדי לומר להם לפני ש... תראה, אני מכין מחר סנדינג ואשלח. אפשר גם לעלות למעלה מהר לברוח. רגע, תגיד, אברוס יכול להכין סיילנס? לא, זה לא של וויזרדס. אתה היחיד אצלנו שיכול להטיל את הלחש. נהדר, איזה כיף. כל מה שצריך זה ללמד את סם את הלחש. פיין, אני אלמד את סם. ואז נוכל לבקש מסם להטיל ללחש. כאילו... כן, או, אין לנו אף אחד אחר שיוכל להטיל את זה. אז... אוקיי, אז... אז בכל מקרה, מה... כן. מה עם אבא עושה משהו? לא, 15 פחות 4 זה 11. טוב, אני חייזה קשב... אלו, רגע, לא, צודק! לא, זה היה 9, רגע. 9 + 6. אה, נכון, זה... לא, כן, צודק. לא, כי אני אומר, לא, אני אומר את זה ככה, לשיר יש 15. כי מ-3 עד 6 יש 15 שעות. שיר לא ישנה בכלל, הוא ישן 4, אז... טוב, אוביליטי, דרמה. כאילו, דרייק. אלון, אם לא שמעת, רן אמר שיש לו כבר... שהוא כבר יש לו את השער מוכן, אם אתה רוצה להתחיל לחקור. את הכספת. בדר. לא, אבל אני לא יכול לקרוא את זה עכשיו. למה, אתה יכול לחסות גם את הכספת בלחה שלך. לפרייבט סקטור. אה, נלך לשם? אה, כן, אנחנו נכנסים באזור ליד ה... אה, נכון, לא, תקלתי את זה. כן, אני אחצב את זה באזור הזה גם, ואני אתחיל לחקור את ה... שיהיה נשארת ליד דסטיני, אז... אלא אם כן דסטיני גם הולכת איתו. אני הולכת. למה לבד? לא איתו. הנה, אז דסטיני הולכת וגם שיר תלך, הנה. שתי הדמויות שיש להם. כן, יש לו את סם, הוא יהיה בטוח. בוא נתחיל לחקור. אוקטובר... אז ככה, אני יודע שהשכבה הראשונה היא שכבה מכנית, נכון? אני רוצה להתחיל לחקור את השכבות. בוא נתחיל לחקור את השכבות, ומהשכבות אני אתחיל להבין איך אני פורץ כל שכבות.
מסתבר משהו שנאמר בתהליפית. אוקיי, זה נשמע כאילו אני צריך להרכיב את זה כסוג של פאזל. צריך להסתכל, להבין אם יש לי דרך להרכיב את זה בצורה טובה, או... האם אני מקבל יתרון? לא, היה לי גיידנס. דובה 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 דובה. Eye of my new thing לא עוזר. לא. אסתי, נראה לך גם הוא מדבר עם קירות, כמו שאת מדברת עם פסלים? את אמרת שדיברת ולא ראינו כלום קורה? אבל כאן אנחנו רואות מה הוא עושה. אולי זה סוג של שפת סימנים? אולי, בוא ננסה להבין מה הוא אומר, מה הסימנים שהוא עושה עם הידיים. וואו, הוא כל כך חכם. כן, הוא מזיז את הידיים ואז דברים מוזרים קורים כנראה, אני לא יודע. אבל הוא ירשום לעצמו באופן מאוד מאוד, כאילו ייקח רגע מחבט, ירשום לעצמו את התהליך הראשון, מסקנות הבנות, מה זה הכללי שלו, ואז המשיך לזה השני. דסטני, אולי זה ריקוד, אולי ננסה לרקוד איתו? לא. ריקוד זה הקטע שלו, אני לא יודעת איך הוא עושה את זה, אבל כאילו... בואי ננסה לרקוד איתו, בואי ננסה לרקוד איתו. הוא מנסה לעשות את הצורות המוזרות. אוקיי, ושוב, בא ורושם את התהליך. שיר, זה לא נראה לך איזה פולחן למלכת העורבים? אני מעדיפה לא לעשות את זה, אבל את יכולה לעשות. לא, לא, זה לא נראה לי ככה, זה הם שונים לגמרי. מעניין. בואי, אני לקחתי מכהן שנמצא פה למעלה של מלכת העורבים איזה ספר קטן, נראה לי שכחתי לשאול אותו, לא נורא, אבל כאן הוא גם ישבו את כל הנפקסים של המלכה, למכת העורבים ולזה, הנה. אני צריכה לשאול אותו אם הייתי צריכה לקחת לו את הספר או לא. לא נורא. נראה לך שכדאי שנביא לו איזה משהו לשתות, עוד שנייה הוא מתעלף פה. לא, זה בסדר, אני מקררת אותו ומנקה לו את הזיעה.
רואה איזה יופי שיש לחשים? כן, ננסה אולי לרפא אותו קצת. את יכולה, תרפי גם אותי אחר כך. אוקיי. אתה בסדר? רדי כבר. לא, אמרתי, ירד לי החיים, נכון? טוב. התאפס זה אומר, השלב הזה התאפס? כמה זמן עוד יש לערב? טוב, יאללה, אז מתוך 11 שעות יש לך עוד כן. שבע. לא, אני לא רוצה... לא, שעות עבודה יש לך עוד שבע, כאילו. בלי... הורדתי כבר את המנוחה. אני לא רוצה להתאבד על זה. שוב, אני אנסה... בוס, קשב כאן, זה מתיש. זה כאילו זה מנסה למנוע מאנשים להיכנס. יכול להיות. זה מפתיע. טוב, זה חמש. טוב. זה חמש. נשאר עוד שש. עוד שש שעות. לא, לא, שש שעות. שוב, בואו נעשה שעות. נשאר רק עוד חמש. שעות. קלשון. שוט.
אוקיי. אני רואה כאילו שתי פלטפורמות. רגנר, אתה יכול לבוא דקה? אני בא, אני בא. סוים, חכי רגע אחד. ואני מגיע. And I waddle there. כן, ככה גם אתם הולכים, אתה לא יודע. כן. אתה יכול... תקרב, תקרב. לקיר? אני צריך אותך, כן. אוקיי, אני אתקרב לקיר. זה מוזר. לדעתי זה משהו עם טוב ורע. אתה ההתגלמות הכי טוב שלה, שאני מכיר, אז אתה יכול רגע לבוא לצד של הימין? אתה יודע, אני מאמין שאתה צודק. חנפנות, לוקחת אותך רחוק. שיין למטה ויגיע לאזור של הטוב, כדי שאני בזמן שאני נוגע ברע... הכי טוב שהוא מכיר. כן, טוב, אז... אז מה אתה רוצה שאני אעשה כאן בדיוק? תראה את דרומה, כאילו אני אכוון אותו לאזור שנמצא המלאך. אתה מתכוון לכיוון של המלאך? כן. אוקיי, אז אני אלך לכיוון. זה יעמוד הכי קרוב שהוא יכול למלאך. אז אני יכול ללכת לחלק הדרומי? עד שאני אהיה לידו? אתה צפוני, אני צריך להיות ליד המלאך. כן, אז זה מה שאני שואל, אם אני יכול... כמה הכי קרוב אני יכול להתקרב למלאך? זה שכאן, שאני כאן? לא, אני לא יכול להתקדם יותר מזה. אך כאן בגדול. אוקיי, מה אני יודע על... על השכונת שד הזו? מתחילים את שד. מה אני עולה לי? ריליג'י. בייסיק. ריליג'ן? אוקיי, okay, נשאל, איפה זה שם? באיזה אזור של גיהנום? איזה גיהנום הוא יושב? אז כאוטי גיבר. נקרא גם על התמונה של המלאך. יש אולי פיצ'רים כלשהם שאני יכול... צריך.
שאחד מהם סבא של שיר. עד מהם, איפה שהוא. לא ידוע מי. שיר, תמונה של סבא שלך. כנראה שהוא בסביב. אני בא לראות. מתכחש לזה. כן, אבל עד שאברוס לא אומר לתמונה של סבא שלך, היא לא מתקרבת לראות. אבל שהיא תתקרבת לצמד ליד רגנר ומנסה לצמיד את הראש גם. כן, הוא נראה לי מאוד דומה. אוקיי. הנה, אתה רואה את הכנפיים? זה בדיוק כמו שלי, זה מה שתמיד אומרים שיש לי את הכנפיים של סבא. גמרי. כן, זה מאוד נראה כ... אברוס, איך עברת את הקר הזה? אני חושבת שהוא היה שם לפני שהוא... כן, הוא היה שם לפני, אתה לא ראית אותו עובד? אה, לא, היית בחדר, לא משנה. הוא היה בחדר 5 שעות, לא שם לב שעבר. אוקיי, תחשוב. שמע, כי אז זה היה לפני? הוא לא היה לפני, אבל הוא גם עבד פה 6 שעות, אז אתה יודע, קירות אפשר לבנות ב6 שעות. זה אני יודע, אז אברוס בנה את הקיר הזה? לא, אברוס עשה ריקודים מוזרים ואז כנראה נוצר או משהו. איזה סוג של טקס. הבנתי. טקס? ניסיתי לעשות את הריקוד כמוהו, אבל... וחשבנו על טקס למלכת האורבים שאנחנו לא מכירות, ואז לקחתי ספר שלקחתי מכהן של טקסים שונים. ערן, אני שם... כן, אבל... אז אולי זה הטקס, זה לחש מאוד ארוך. יכול להיות שזה לחש מאוד ארוך. ערן, אני שם את היד על הקיר הבלתי נראה ואני הולך לכל אורכו, אתה יכול להראות לי נגיד מה המתאר שלו? אוקיי, נראה אברוס שזה משהו שסוגר אותך בפנים, נראה לי שזה לא קשור אלינו אלא משהו שאתה צריך לבחור. כן. אוקיי. תראה אם אתה רואה משהו שלא מתאים. כן, אני אתחיל לחקור את הדדים, את ה... זה, אולי יש משהו... Identify! לקיאוטיק איבר לא פול גוד. זה כאילו בדיוק שתי הצדדים של האספקט. תתאר אבל מה אתה עושה, פיזית. אני... לא שומעים אותך. נראה לי הוא חושב. כן, אני חושב על עצמי. אידנטיפיי יכול לעזור. רגע, תגיד, של מי הדלת הזו בכלל, אברוס? זה מהדלתות של... אם היא שולחת מסאג' בלחש ליד רגע. צל? מישהו אמר צל? לא, מה, מי אמר צל? כן, זה... אז תנסה לחשוב על איפה צל יהיה שם ביניהם. כי זה אמור להיות בשבילו לפתוח כאלה דברים. נכון, אבל הוא יש ידע שלי. נכון, אבל תחשוב איפה הוא אמור להיות. לא? אם אמרת שזה כמו טווח. כן. תמיד הולכים על מה שיודעים. זה חוסם, אז אני אנסה... איפה בערך יושב בהמף? סתם. פה אוקיי. אני הייתי מנחש שאתה צריך לבחור אחד מהם. או פשוט ללכת באמצע. מה זה באמצע? יש? אין... אני לא חושב שיש אמצע, זה מתחיל, ואז יש את ההוא ואז יש את ההוא, לא? לא, בדרך כלל אם אתה שם שני דברים כאלה, אתה מדבר על מה ש... אז אתה יכול לדבר על מה שביניהם.
וביניהם יש עוד משהו. אין שום דבר ביניהם. תקשיב, שיש לך שתי בחירות, ואתה לא יודע מה לקחת. אתה פשוט לוקח את מה שבאמצע שלהם. זה קשר לוגי נפוץ, דרך אגב. אני לא בטוח שזה נכון, שיר. אונקה, אני מאמין שעברוס צריך לעשות את הבחירה כאן. כאילו, אני... זה... פה זה קצת עניין של תפיסה, כי עברוס תופס את עצמו כגוד. אז... בפועל! תעשה מה שעברוס היה עושה. אוקיי. בודק את הצד של המלאך. כאילו, הוא מנסה לגעת וכאילו... אירו... כולנו רואים את זה? אוקיי. תנסה משהו אחר. תנסה עד שתצליח. יש, נשארו לך עוד שתי אפשרויות. טוב, בוא נבדוק. אני אנסה לבדוק את הצד האמצעי. אם יש כאילו משהו באמצע שאני יכול... אתה יכול לעשות למתוח את הגוף ולגעת בשניהם? להתמתח ממש הרבה? שיר, אני לא בטוח שזה מה שהוא צריך לעשות. אני אנסה להתקרב ולגעת באזור של הטן. טוב, אולי תנסה מה ששיר עשתה, מי יודע. משיר היא אמרה, לגעת בשניהם פשוט. להתמתח ולנסות להגיע ל... אוקיי. בוא נעשה אליך כיוון קצת שונה. אברוס ילך לצד של המלאך, יקרא ברד, והיא תפילה למלכת האורבים. שוד, כי הוא רוצה בסופו של דבר למגר רשע. אני מאמין שזה דרך לעזור לגר את הרשע הזה. פרסמיז'ן, מה שנקרא. פרסוויז'ן של גאד. כן, גאד. טוב, צריך לעשות לזה מינוס אחד. לא, מינוס ארבע. מינוס ארבע. מינוס שש, אז 19. כאילו, קורא, זה כאילו, אתה יודע, זה תפילה כזה למלאך. הוא לא צריך לגעת. You look glowing. אני חושבת שבלעת הפצצה. הכל טוב שם? תמשיך אברוס, תמשיך להתפלל, אל תפריעו לו. נהיה קרקס. מה אברוס יעשה? התפלל חזק יותר. אולי תיגע בו שוב. זה לעשות את האור ולהמשיך עם התפילה ולתת לגעת במלאך.
אז רגע, יש חלק שנפתח בגובה הראש שלי ו... כן. ארנב לבן מואר באור יקרות על כזה לב אדום, נכון? אדום זה סטנד, כזה. סטנד, ארנב לבן. אוקיי, אני אסתכל באזור הבטן ומה אני רואה. ארנב לבן. אנחנו גם רואים את זה? אוקיי. אוקיי, אני רואה ארנב לבן, כמו מה שצל דיבר עליו. אומר את זה בטלפתי. על מה הוא דיבר? מה זה ארנב שהוא דיבר עליו? אני בטוח שאין טלפתיה עם השעות של עבודה שעשית. זה נכון. אני אגיד את זה בלחש, כדי שרק אתם תשמעו, אבל אני אשתדל להיות בזה. אני אגיד את זה בלחש. מה זה ארנב שעבר דיבר עליו? אסור לי לספר על זה בכלל. אז... אפשר לספר על זה? אסור לי לדבר על זה, ואני לא יודעת על מה הוא שואל ועל מה אתה מדבר. אז אין. אוקיי. גם אסור לך לדבר על זה, ואת גם לא יודעת על מה אנחנו מדברים? לא, אז בגדול זה מתכון להכין... מרק מבשר ארנב. הנה. אבל לא אצלי המתכון עכשיו, אני יכולה למצוא לך אותו למעלה. אם אתה רוצה שהיא יכולה לגמרי לגרגן נגדך את הדיספצ'ן הזה. כן, לא. אני לא מקבל את זה שהיא יכולה לגלגל דיספצ'ן על הדבר הזה בכלל. על זה שמדובר על מתכון לבשר ארנבים? כן, על זה שכן, אני לא מקבל את התשטות הזאת. כמה זה רחוק, הארנב? כן, לא, זו השאלה, אם אני יכול, כאילו, בדיוק שעה, אני יכול להושיט יד ו... לא, אני מנסה להבין אם רחוק מספיק או לא מספיק רחוק, כאילו זה מצפה שאני אושיט יד או לא, אם זה רחוק, אז ברור שאני לא אושיט יד. טוב, יד לא ממשיכה 2 מטר, אז... 2 מטר זה 6 פיט, אז לא מספיק, זה לא מצפה. סבבה, 2 מטר זה... 2 מטר זה בערך קוביה. נוריד. קיל דה רביט. אוקיי, אני אשאל שאלה, זה אברוס אולי מכיר מונחים בהיסטוריה של, זה היה כינוי לאיזה משהו, כמו, לא יודע. יש ביטויים מוזרים בעולם שלנו גם, אז אולי יש ביטויים קיל דה רביט. הרגע הזה שהשם נותן לך רמז, ואתה הולך לגמרי לכיוון אחר. לא, אז אתה לא יגמר רמז של מי זה בכלל. כן, אבל... אני לוקח את זה למקום של העולם, רגע, פשוט, זה לא נשמע לי הגיוני שזה that simple. את שני, זה רביט. מדהים, מתכונת, הבנתי, חידה לאנשים שחושבים באופן מסובך, לצאת להם חידה סופר פשוטה. נכון, זה תמיד עובד, אני אמרתי לכם, draw your weapon. נראה לי למלא אנשים פה, אף אחד לא פתר את החידה הזאת. של draw your weapon. כולם,
אוקיי. אז אנחנו מ-15 הגענו ל-21. אוקיי, 15. מזל שעדיין לא עשינו לונג רסט. איזה כיף. לא עשינו לונג רסט. 6 זה 6 כפול 2 זה 12. אני מאמין בנו, חבר'ה. למה? כי אם הוא לא יאמין בנו, במי הוא יאמין? בלטרובים? גם מאמין בנו. וואו, תראו איזה גבוה גלגלתי. אני יודע שהוא מאמין בה, בגלל זה אמרתי. היה לי 12 בקובייה. I try to use the energy my hand to shoot the rabbit. Shoot. Do I have a shoot spell? Shooting. Yeah. Be sure. Except fireball. Ball? Fireball. No, wait, I don't have fireball. Too high level. כאילו, אתה לא רוצה להתאר לעצמך פיירבול? נכון. כאילו, אין לך את ה-HP לזה. גם אם אין איזה כנמוך שאתה מגלגל. לא, לא, אין לי. לא, אין לי שוט איתי. בולט. לך לבולט. פייר בולט, לא בולט. אין לי פייר בולט. אין לך שום לחש של... אין לו קנטריפ של נזק, נראה לי. אין לי קנטריפ של לזרוק נזק. לא. אוי ואמרי. מה נעשה? זה הקוסם היחד שהיה בשוק. שתמיד אפשר... יש את סם, אבל כן. אני אנסה... אם אני משתגרת לאז... אוקיי. אז... בוא נזרום. אני אטיל level 2 shadow blade. ואזרוק את זה, פאקינג. ונסה לאחד את זה יחד עם ה... האנרגיה של הטוב. אני כאן עושה את זה, אפס. משהו קרה עוד לקירות? אז מה היה ברוס? לא יודע, היה ארנב והקיל את הרביט. ו? מה עשית? קיל את הרביט. והרגת את הארנב? אז נפלת ל... למלכודת. למלכודת. כן. אולי אתה צריך לעקוב אחרי הארנב. תגיד, היה שם, היה חסר משהו שם? או שכל מה שאמור להיות שם היה בפנים? את?
יכול להיות שדום ש... שהסקולקינג השאיר את ההודעה הזו? או שהשקיימת שם כדי לבלבל? לא, לפעמים אתה אומר לאנשים, לפעמים כדי לשכנע אנשים לעשות משהו, אתה אומר להם לא לעשות אותו, כדי לא לעשות אותו, לעשות אותו, ואז סופו של דבר בוחרים. אבור עושה את זה לחשוב, כאילו, כרגע אני אעצור גם זה, אבל אבור עושה את זה לחשוב. אולי לחקור גם קצת בספרים שיש לו קצת היסטוריה על הארנב והמשמעות, קיל דה רביט, איזושהי דרך, מה אבור יכול להבין. אוקיי. שוב, טוב, אני צריך לדרוח, אז... תגיד, אברוס, אתה חיפשת כספת, לא? כן. זה כנראה זה, לא? שכן. אוקיי. אז אתה לא רוצה לנסות שוב? Fucking hurts, man, כן. זה ממש כואב. זה לקח לי שעות. היי. אני צריך לנוח קצת, אני צריך שאנחנו נהיה ביותר אנרגיה. יש פשוט. אברוס, כשאנחנו נופלים צריך לקום ולנסות שוב. אל תתייאש. אני מסכים לגמרי. אבל, אני מסכים לגמרי, אבל, ויש אבל, יש אבל, אני לא רוצה למות, ואנחנו מאוד מאוד חלשים בקסמים, ובחיים, אני מעדיף לא להתאבד על זה. הקסם הכי חזק שלך הוא האמונה, אברוס. לא, אני לא תוכל הקסם הכי חזק שלי, סינגרייט, או מול הכל. אולי יום. מה דסטיני? זה כמעט קלריק אינספיריישן. יש לו גיידנס. יש לסם סוג של קלריק אינספיריישן. תרפיקים. טוב, בסדר, אברוס. אפשר לנסות יותר מאוחר או מחר. אני צריך את הקסמים עכשיו. אתה צריך את השנת יופי שלך, כן. אני צריך גם לחשוב. מה זה אומר? תיזהר שלא תחשוב יותר מדי, אתה יודע. זה תמיד תחת סיטואציה תמיד יותר מדי. טוב, אם לא אכפת לכם, יש לי אוטומטון לבדוק, אז... אז איפה היינו? רגע, אני לא יכול לפתוח את הדלת. לא, אני מנסה לפתוח את הדלת ולהגיד כזה, לפתוח את הדלת, להיכנס לחדר ולהגיד לסיים, טוב, איפה היינו? כן, במעגל השמיני. נכון. אוקיי, אז אני אמשיך לעשות את זה. עד שיגמר היום. טוב. נראה לי תלולה. וואו! ולשיר עכשיו יורד 2 HP. זה כאילו, זה להוסיף, המינוס 1 הופך למינוס 2, או שזה מינוס 1 ואז מינוס 2? Why won't you do that? קודם כל, בוא נוריד את הקסם הכי מיותר בכל העולם. Daylight. Constitution save, רגע, effects. משום מה זה ביטל לי שוב את הקליק ימני ל-activate ו-deactivate, אז... כן, היא עוברת DC 15. שלושה, הראשון זה 10, אחרי זה 15, אחרי זה 20, אחרי זה 25 וכן הלאה. אז כן, זה הלילה השני. 15, לא, רגע, זה התאפס, זה DC 10, כי היא שלטתה את השיקוי. אז כן, אז היא עוברת DC 10.
עם 32. 32 זה יותר מ-10. רגע, זה לא ה-DC של המנוחה? אז רגע, אתה צריך לספר לי על מה אתה עושה. אני עד עכשיו הסתכלתי על ה-DC של ה-Exhaustion. אז זה לא קשור, זה קשור ל-Exhaustion או לא קשור ל-Exhaustion? איי, איי. מכניס... אוקיי, הבנתי. אנחנו היום לא מתכננים להילחם בהרפדית, נכון? כן. יש סיכוי ש... לא, עכשיו זה 2, אז זה יוריד. עכשיו יש לה מינוס 4. מתי הנה? נכון. אבל זה, בגדול זה הלילה, אתה מחשיב את הרסטפול לרסט, לא החשבנו בתור שינה, או שכן החשבנו בתור שינה? אז זה כן, אז זה מינוס 2 עכשיו, שזה סך הכל מינוס 4. דרך אגב, הנשיכה של הערפדים הקטנים, מה התנאי של הנשיכה לערפדים הקטנים להיעלם? צריך להפס את זה, ואז מינוס 4. כן. כן. סבבה. זה כן, אז אוקיי, ועכשיו השאלה, מתי מתאפס הזה של הערפדים הנשיכה הקטנה? של הערפדים הקטנים, לא הערפדים הגדולים. זה כבר עבר, אז זה כבר לא מוריד לי את המקס HP. אז חזרנו אז מינוס 2, כי ה-2 משם. פלוס 4. ובאבוי. למה אני לא יכול להזין ערך? אני צריך להזין 0 כדי להזין ערך. וואו, תראו איזה לחש רגנר מכין. אלון! אני מזכיר לך סנדינג בשביל להודיע למישהו על המתקפות. כן, עשיתי סנדינג, זה חיכיתי שתסיים לי. אני אטיל דבר ראשון, בבוקר, סנדינג. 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 Who do we not? את מי אנחנו משייפים? שברה את החוק של מדרה. אתה יודע, כתבתי משהו, אין לי מושג, בדרך כלל הטיב שלי יותר נורמלי. טוב, אני לא מוצא את השם של אמא של דיר. אתה אומר לי לבדוק בפתקים שלי. כן, בבקשה תבדוק בו. עד שאני אמצא אותם, זה כנראה לרן יותר קרוב. קוראים לאמא של דירק, למה לא רשום בשום מקום? איך קוראים לאמא? באמת, הוא חבר של אברוס. האמת לא, סתם, הוא ואברוס לא נפגשו אף פעם, אבל אני... הנה, אליסריה. אליסריה, יופי, נפלא. אוקיי, נשלח לאליסריה, סנדינג, של... התקלנו בחבורת ערפדים. ש...
מתכננים לתקוף את, את המקדש שלך. לא לחלוט... אז הצלחנו לחסל את רובם, אבל יש סיכוי שעדיין התוכניות, כאילו, תוכניות עדיין זה, יישמרו. You can reply to... שתקלנו בחבורת הרפדים שמתכננים לתקוף את המקדש שלך. הצלחנו לחסל את רובם, אבל יש סיכוי שזה עדיין יקרה, לא בטוח מתי. אם יש לך מילים, תוסיף מאמיני שער. מאמיני שער. כן, מאמיני שער זה מידע חשוב. זאת אומרת, הם דברים שיש לה... אבל טוב לדעת איזה עוד גורמים מנסים לתקוף. לא יודעת שיש מה לעשות. מה זאת אומרת? מניחים עוד טיפה wooden stake בחדרים השונים. מה זאת אומרת? אין מה לעשות. כן, זה כאילו, תשים לי עוד מים קדושים, עוד זה, תדרי, כאילו, צריכה... נכון? כל שומר שיסתובב עם שתי בקבוקים של הולי ווטר. יום אחד. תעשו כל מי שנכנס למקדש חייב לעבור דרך בריכה של הולי ווטר. כן. זורמים. הולי ווטר זורמים. נזרים למקדש. יש מפל של הולי ווטר. ונהר של הולי ווטר שזורמים מסביב למקדש. פול. התחילו להשקיע, חבר'ה. לא הגיוני שאני צריך לעשות את כל הפתרון. לא רצית לשלוח הודעה לוויירה יחד עם שני המקומות האחרים והאזורים שלהם? נכון. אגב, לפני שאנחנו הולכים ללונג רסט, אברוס מחדש לי את השילדים בטבעת? אישו. תנק יו. ולוויירה, איזה עוד מקומות הולכים לתקוף? היה שם אחד באזור הדוקס ש... הדמויות יכולות לתאר את המיקום על המפה בצורה מדויקת יותר. כן. ואחד נוסף שאני לא זוכר, שלא הבנתי מהרן איפה זה אמור להיות. אז... במקום להסביר לנו, אנחנו יכולים לומר שעל המקומות האלה אנחנו מזהירים אותה. כן. אנחנו מזהירים אותה על שלושת המקומות. אבל... אם מאמין ישר, הולכים לתקוף, טרלללללה, לא ידוע זמן. ידוע רק מיקום. בהצלחה. אני מניח שיכול לפתוח מפה שלנו ולומר ליד איזה רחובות זה. כן. יכולים לפתוח מפה שלנו ו... להגיד בערך זה היה מזהים משהו שם. הוא לומר לה, הבניין השלישי מצפון ברחוב העוגן החלוד. יופי, אז הבניין השלישי משמאל ברחוב ה... מצפון, ברחוב העוגן החלוד בשביל הסיר-וורד. אני מנחש שזה לא קשור בכלל למיקום, אבל אני מנחש שהדמויות יודעות להגיד את זה נכון. נדר. טוב. זה כבר היה מתיש. יאללה, חבר'ה, שורט רס. כן. רק התחלנו אוברוס, תראה, לא קרה. עוד שעה של מנוחה, זה חשוב. שעה אחת של מנוחה. להחזיר לי את השתי קסמים רמה 3, אבל אפשר לא. עוד שעה של מנוחה.
פיין, בוא שעת מנוחה, יאללה. ערן, אם אני עושה רק שעה של למידה, אני יכול עדיין לגלגל? כן, אבל מצד שני גם הדיסי יורד ככל שאנחנו עוברים בצ'קס, לא? עולה. טוב. אוקיי, אני אקח את זה, אני אקח את הסיכון. אני בטוח שהדיסי עולה ככל שאתה עובר בצ'קס. אני לא בטוח, אולי זה נהיה יותר קל ככל שאתה מבין את זה יותר. או שהוא נשאר קבוע. רגע, אני אגלגל. שיר כמעט, שיר עוד שעה אחת תהיה בחצי מהמשאבים שלה. לא, האמת אני לא עושה את זה, זה יכול להיות גם חיסרון, למשך היום עדיף שלא. אני לא עושה את זה. צריכים למצוא איזשהו פתרון לבעיה הזאת של שיר. מאוד בעייתי שאנחנו טועים עם דמות שהיא ברבע מהמשאבים שלה כל הזמן. כן. אני כמעט תמיד, אני כמעט כל לילה מנסה להתפלל לשלומה, אלא אם כן אנחנו נמצאים בנסיבות חמורות בקרב, שזה גם קורה הרבה, אז... אנחנו צריכים לחזור לתוך החלום של שיר ולחסל את הדבר הזה. אני לא מרגיש שאנחנו יכולים, הדבר הזה היה נורא. מה אנחנו יודעים על הדבר הזה? עוד פעם לא נראה, אני לא זוכר מה שאלנו עוד פעם, אבל אני מניח שאברוס חקר קצת. גם השאל עכשיו. אנחנו יודעים שזה ממישור אחר, אם אני זוכר נכון. כן, אבל אם אני זוכר... אנחנו יודעים שזה איזה... אלון יודע שזה... אנחנו יודעים שזה איזה מפלצת למישור, ממש שקשור לחלומות. האמת שיש לי איזשהו רעיון. אני לא יודע אם הוא יעבוד. כי האמת עדיין הרעיון הוא לא מושלם, כי הצעתי לעשות בנישמנט כבר בעבר ואמרתם שהוא יחזור, אבל אולי אפשר לעשות לו בנישמנט. אפשר לנסות. אוקיי. העניין היחיד הוא... אני בטוחה שזה המישור שלו, אבל, לא? לא, הוא ממישור אחר. זה מה שאנחנו יודעים. אם אני זוכר, נכון, ממה שלמדנו, הוא ממישור אחר. הדבר היחיד, הבעיה היחידה היא שכדי לעשות לו בנישמנט אני צריך לראות אותו. רגע? האמת אני לא בטוח. בוא נראה מה זה אומר על בנישמנט. תראו, אם אנחנו רוצים, אנחנו צריכים, קודם כל, הכנו קסמים של אור שאנחנו מתחילים לדבר על ללכת לאזור של שיר, כי אם הולכים לאזור הזה של שיר, זה ללכת עם... בכל מקרה, בואו נרד לקומה למטה, אנחנו ניקח את קסמים. אני הכנתי קסמים של אור בשביל הרפדית גם ככה. אוקיי. עוברים, בואו נרד לקומה למטה, אנחנו ככה צריכים לעלות למעלה. אוקיי. אפשר בזמן אחר לטפל בהרפדית, לא חשוב עכשיו. אוקיי. נכון, רגע, נגלגל האייטמים לפני שאלם שוכח. אז רגע, מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו? לנסות להיכנס לכספת, לעלות למעלה או לרדת למטה? בוא נרד למטה. אוקיי. אז אתה מכן תקסמים של אור? לרדת למטה בשביל... טוב. יאללה, יורדים למטה. מישהו יודע איפה הירידה? ראינו, נכון. יאללה, אברוס תוביל את הדרך. רגע, חכה, אל תזוזו, כבר יביאו אותנו. אוקיי. רציתי לצרף אליי את עזרה. בוא, אנחנו מתקדמים מהר מאוד בחיפוש. עשינו... זה לא התקן לי את כל מה שכתבתי. עכשיו, רגע, זה כן התקן לי? Save change. עכשיו התקן לי, יופי. כן או לא התקן? אני עכשיו בסערת רגשות. זה עשה את זה בצורה מוזרה, ועכשיו זה מעודכן. אנחנו מתקדמים יפה. לאחד החפצים עברנו את החצי, לשני אנחנו כמעט בחצי. אוקיי, מעולה. האמת שבדרך, אברוס דבר עם דסטיני. אוקיי. אוו, מה זה? אוקיי, טוב, בואו נמשיך לרדת למטה, המקום הזה גם ככה... אני מדבר עם דסטיני.
מה אתה כשליחה של מיסטרה? מה, מה? אתה בקוטע. מה דעתה כשליחה של... מה דעתה של דסטיני כשליחה של מיסטרה על הארנב? הפעם האחרונה שניסיתי לשאול את מיסטרה על זה, היא לא ממש ידעה לענות, או לפחות המגבלות של הלחש לא אפשרו לה לענות בצורה ברורה. אוקיי, אז מה דעתך כסתם, כאילו, מה כסתם? כשליחה של מיסטרה על כל הקילדרבית. אני יכולה לנסות לפנות אליה. אוקיי. בוא כמובן מאוד יעריך את זה, אני פתאום רוצה לשמוע מה דעתך על האתגר שמנסים להציב. אולי זה לא באמת להרוג את הארנב כמו שניסית לעשות, אולי זה... יש משהו מאחורי זה? אולי זה מייצג משהו? סמל כלשהו? זהו, ניסיתי לחשוב, אבל לא עלה לי שום ביטוי או זה, אבל... אבל זה היה באנדרקומן, שזה כן קצת משנה. אתה הכנת לחש סנדינג, ואמרת שצל דיבר על זה. אתה לא יכול לשאול אותו? רגע, באיזה תת סמל עליון השתמשו? יכול להיות שזה היה להרוג כמו שטיח או להרוג כמו לאור, ולא להרוג כמו לעשות מוות? אברוס? זה הקיל. לשלוח סנדינג לצל ולשאול אותו? אמרת שהוא דיבר על זה, אז אני מניח שהוא יודע מזה, הוא לא יכול לדעת מה לעשות. אני לא יודע אם הוא מכיר את החידה הזאת ספציפית. כן, נשמע שהוא דיבר על זה. אולי כן, אולי לא. אפשר לדעת, את לא שואלים. זה צורת מחשבה, אני אחשוב על זה. אוקיי. אני מעריך את ה... אם. רוג. יכול להיות. אז יורדים? כן, אני מניח שהאברוס, אתה יכול לחשוב על זה וללכת תוך כדי. סבבה. אוקיי. אוקיי. ירן, אתה יודע שהקונספט שלך הרבה יותר נחמד מהרגיל. טוב, אז יאללה, זה... איפה הירידה מכאן? או שרן, אתה רוצה לשגר אותנו? שם צפונה, אלא אם כן רן רוצה לומר לנו יקרה משהו בדרך, הוא יכול להעיף אותנו. יאללה. כן. אז יהיה יותר מהר. לקומה הבאה, סוף סכול סוף. בואו נשים את כל הערפדים מאחורינו. אבא רוס, מה כתבת על הקומה הבאה? אין לי כלום על הקומה הבאה. כתבת הרבה כלום, אוקיי? אין לך, יש לך את השם של הקומה, לא? לא. אוקיי, אז בואו... יש לו... תקנו מסי מסע. תנסה עם החץ למעלה למטה. רגע, רגע, רק מורה. זה לא מעביר. רגע, לא רצינו ללכת רק לפורטל לגלות לנו מעביר? הכנתי סיילנס. אנחנו... כן, בוא נלך אז לשער. בוא נלך שער. כן, כאילו, לא בלחץ. אם אחד את השער, כן, גם צריך ללמד את סיילנס על פשוט. שער, אנחנו...
אתה יכול לעזוב את הטריגר, אנחנו הולכים לשער של הסיילנס. חשבתי ש... כן, אנחנו לא יודעים לאיפה הוא מביא באמת. נכון, אנחנו לא יודעים לאיפה הוא... לא... כן, כי הכנתי את זה. טוב, אני טובה בליצוק. אוקיי, אז אני... ואני טוב בלהשתיק, אז נראה לי שאנחנו נעבוד טוב ביחד. יופי. רגע, השער לא היה פה באחד החדרים, הוא היה פה. נכון. דודו, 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 דודו. בסוף זה מביא אותנו עד למעלה. יופי, תשים פה שקט. כאן? כן, אתה יודע, על השער. שיתפוס גם את השער, יתפוס טיפה אותי. אין בעיות. ואז אני אלך לאחור, ואז אני אצעק ואני אלך לאחור. אתה תשכח שצריך להתכונן להתרחק כשדברים כאלה קורים. הבנתי, אוקיי, בסדר גמור, אז אני אעשה את זה כבר עכשיו ומה שקורה זה בעצם הצנה בהרי פוטר שכולם בהול, אני חושב שזה היה, וכולם מדברים וזה, ואז דמבלדור צורח סיילנס ועושה ככה, אז זה פחות או יותר מה שקורה, כשאני זורק שקט ואני לוקח את הפטיש ומכה ברצפה ובום! יש שקט. שיר? אני כאילו מצביע. כן, כתוב לי... כתוב לי קונסטיטושן סייב שאני צריך להגיד. שיר צועקת. אני כתוב קונסטיטושן סייב. לא יודע למה כתוב לי קונסטיטושן סייב, אבל הטלתי. שיר צועקת. יצא לה נמוך לפרפורמנס, רק 12, גלגלתי 4. למזלה לא שומעים. אני לא יודע למה זה ביקש קונסייב. יאללה, עוברים. רגע, אני אנסה לקרוא לבחורה הזאת, אני לא זוכר, אבל... אתה שומע כזה את אברוס מדבר? רגע, אז הוא מדבר ברקול. רגע! במוח, בטלפתיה. אוקיי, אחלה. אני בינתיים מנסה לקרוא לה... מה? ג'זירה? ג'זירה, רק בלי אל, אל ג'זירה בלי אל, ככה זוכרים. ג'זירה, כן. אז אני אנסה לקרוא לה את ג'זירה. דואק לשער? לא יודע אם אולי תשמע אותי או לא. רגנר, מנסים לדבר פה, תבטל את הלחש כבר. טוב, בוא נעבור. רגנר, למה אתה לא מבטל את הפאקינג סיילנט שלך אחרי זה? בוא נעבור, חברים. אולי הוא רוצה לשמור את זה כאן. נגלה לאן זה לוקח אותנו. יאללה. שיר מעלימה את מלודי ומזמנת אותה מחדש בצד השני. לא רוצה שמלודי תחטוף פתאום איזה... מה זאת אומרת? שיר ואומרת, טוב, נו, אחרי שהבחורה נכנסת, היא הולכת אחרי סם, כאילו, טוב, נו. טיק, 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 טיק. מעלימה את מלודי ומשגרת ומזמנת אותה מחדש בצד השני. אקסטריטי. הוא is first, הוא is last. 3! 20. עשרים.
אני לא נתנתק. בדיוק כשהגענו לקומה 6 הוא מתנתק לנו. יכול להיות, אפשר לתת לו עוד אופקה, שמרתי קצת. כן, אבל המחשב שלי קצת איזה, תתנו לי שנייה. לא שמעתי כלום מהרגע שאמרת, אתם עוברים בשער. מעניין. יופי, יש לנו דרך לחזור למעלה אז. וואו, איזה יופי, וזה חוסך לי סנדינג, כי מתי שרציתי לבזבז סנדינג לדבר עם אבריל ולשאול מה קורה. לבזבז, להשתמש. כן. יא. איך אתה משתמש בסנדינג? על ידי זה שאתה מבזבז? תקשיב, לא, אתה לא מבזבז, זה כמו שאתה אומר, אני לא מבזבז. כך וכך כסף על תקציב לביטחון, אתה אומר אני משקיע. טוב, זה מעולה, מצאנו דרך למעלה. כן. לילה טוב.